מומחיות, כוונות, בא לתפילות, בא לתפילה בנץ, התחיל להתנוענע. אתם יודעים שרבה כדי לחבר'ה שרבה שלו, אני 40 שנה בנץ. כאילו, תראה, 40 שנה בנץ. יום אחד אמרתי, בוא נראה מה זה הנץ הזה, שהוא 40 שנה בנץ. אני בא שם, חבר'ה, בית העלמין. יש חזן חצי רדום, הוא עולה בישתבר. ישתבר דמרון, נגנון, אל אמר, גדון, נגדון. שמי בורד, רנשית וחום, לנדה זמרון, איזה גדונו, גיבורו, תפאר, בנו רחמון. הוא נשתגדון, נתקדם, ממש, אמר, מל, מה דבר? עכשיו הוא ככה בעצי בוקר, אמן. אמן. שמר, מרח, ישתבר. עכשיו אני באתי, חזרתי מהמקווה, 4:30-5 בבוקר. אני בדרך כלל לא בנץ. אמרתי, בוא נראה מה זה 40 שנה בנץ. אז אתה יודע, הפסוקה זה סיברה, אני מתנוענע. אחד עושה לי, אתה עושה רעש במושבים, כאילו, יש לה, מפריע. 40 שנה אף אחד פה לא התנוענע כמו שבן שלך. אני 40 שנה בנץ, מתי התפעל לי בית החדביר? ב-8? תפילה זה? ב-8. הגיע שבת, אמרתי, חבר'ה, 40 שנה בנץ, 40 שנה אתם ישנים בנץ! ממשיך את השינה בתפילה! עד עכשיו הוא פשוט בשינה. עכשיו ממשיך. ככה! פלל ב-8, אבל פלל נורמלי. פלל ב-7, אפילו ב-9. מה עדיף? לישון ב-4 בבוקר? ולמלמל בשינה? או להתפלל ב-8:30? מה עדיף? פשוט. פשוט. מרן הרב עובדיה, טוב, שולי יחס חילה זה אבמינה שאני מזלזל לך, נץ זה קודש קודשים. בואו, נץ, יש נץ, נכון, נץ. זה חבר'ה שהם רואים בידי השם. אני בחולום, יש בית הכנסת שנקרא סודאי. הקהל שם די מבוגר, אז התפילה רגילה, תפילה טובה רגילה. הגיע שם איזה חסיד ברסלב לשכונה, הוא מתפלל נץ כל יום. קיצר רבותיי, הוא לקח את העמוד של התפילה כמעט 3-4 שנים. כל התפילה ניגונים, הוא עושה זה יפה, מהר יפה. זה, אתה מרגיש, אתה נכנס, רביבי, רק חסר גיטרה, רק חסר גיטרה. אתה מרגיש, וואו, אתה בא, גם נץ, גם אתה יודע. אתה עושה 4:30 בבוקר, אתה מצפה שיהיה משהו, שמע, קמתי בשעה כזאת, אחי. תעשה משהו. אני קמתי את המחזיר אותי לביתה, נו באמת, זה פלילי. רבותיי, שימו לב, הלך למקווה, הלך לנץ עם המימהו מברסלב, ובוכה, בא הביתה ולומד עוד יותר בהתמדה, הולך לכהן, חוזר בצהריים, לא ישן, חוזר. השתמעת רבנו, מה קרה? אמר, לא נעים לי, פייגי מרים. מה קרה? מוישי יצחוק נחמן. מה אני אגיד לך, פרידי מגי, תהיה נחם מציפי. אתמול הייתי ב... אתה בוסן קרצן, אמרה, נו, קרח זה נויה. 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 נויה עם קויל. קויל נויה. כל נויה, אוי ואבוי. הוא סיבה, אל תשאלי לא יודע מה קרה לי, אבל עכשיו, לא יודע. אני מרגיש אש. טוב, היא ראתה אותו ביום, היא אומרת להגיד לך את האמת? עשה לך טוב הכל לא. מה, אני אגיד לך מה קרה לי שם. אני אגיד לך מה קרה לי שם. אני לומד כל היום, וגם בלילה. אבל בלילה אתם יודעים שלומדים עם איש עייפות. איך אומר רבי ישראל? סוכה כפרד עמוד א', מימי לא הלכתי 400 ולא תורה ולא תפילין. שואל רבי ישראל, מימיו לא הלך 400 ולא תורה ולא תפילין, פשיטה. מה החידוש? הרי ודיברת בם, ולא בדברים בטלים כתיב, קשי עליך. זה קושי של רבי ישראל, זה מתאים לרבי ישראל. כאילו לא מבין מה החידוש. לא הולך 400 בלי תורה. מה תעשינו? מה יש לעשות?
סתם ללכת. מה? ודיברת הבא? זאת אומרת, הבן ישראל מבין שאין לך להבה אמינה. מה החידוש? מה החידוש שהוא לא הלכה? זו שאלה שאני רואים, השאלה של בן ישראל, הבן ישראל אחת, כן? מה מתחת זה בן ישראל? בן יהוידע, סוכה כפרית. אומר הבן יהוידע, שמדרך הלומדים, שבבוקר לומדים בכל רם. אבל בלילה כבר מתעייפים, וכבר אין להם כוח ללמוד בכל רם, אז לומדים ברפרוף העין, ולומדים ככה בכבדות הפה. אומר, וזה החידוש של אותה המורה שאמר, מימי לא הלכתי ארבע עמוד בלי תורה בלי תפילין, מהבוקר עד הערב, אותו שטייגן. לא, יש דבר שמולץ. זה הגדול שלך.